אני פונה בזה לכל אחינו בישראל, כולנו עם ישראל הקדוש, ויש לנו יום קדוש, שהוא יום השבת. החוט המשולש של העם הנבחר, בארץ הנבחרת, שאומר את היום הנבחר, יש לו כוח אדיר ועצום. אלמלא שאמרו בני ישראל שתי שבתות, מיד הם נגרע. שאנחנו במלחמות כאלה, עם ניסים כאלה ועם סכנות כאלה. לשמור את שתי השבתות. נזהר ונמנע מכל מלאכה. ומכל דבר אסור בשבת, שתי שבתות. ובעזרת השם נראה ישועת השם, נראה את הגאולה, וטוב לנו כל הימים. אמן ואמן. שומרים שתי שבתות לניצחון.